נערכנו משעות הלילה בתנאי מזג האוויר שלא היו לטובתנו. הבחנו במספר רכבים חשודים שמגהצים את הציר, ולאחר מספר שעות של פעילות, תוך שימוש באמצעים ויכולות מיוחדות, הבחנו בחשוד חוצה את הגבול הישראלי לכיוון ירדן. לאחר מספר שעות הבחנו בחשוד חוזר כשעל גבו תיק. אנחנו מבצעים את המעצר של החשוד ושל כלי הרכב הנוספים. בתיק עצמו אנחנו מזהים 37 אקדחים מסוגים שונים, ולמעשה מצליחים לסכל את ההברחה. החטיבה הטקטית תמשיך להיות כוח מקצועי, התקפי ויוזם במאבקה של משטרת ישראל בהברחת אמצעי לחימה לעורף ישראל.